סבא, זה פלא, פלא גדול. כן. פלא גדול. אני מתפלל עליי, איך אפשר לחיות? מה זה? אני חושב שאתם עכשיו חיים בשבילנו, סבא. אתם עכשיו חיים בשבילנו, לקרב אותנו גם אל אותנו. סבא, אז אולי אתם הגננים של רבנו? הגננים שבסיפורי מעשיות, שמהגן שנאבד הגננים והכניסו שלוש התאוות. אני מציע איך אפשר לחיות בואי מה זה היה בלי תאוות, איך אפשר לחיות, מה אני רואה לו, איפה אני?